הקמתם מדינה, הקמתם? הקמתם תועבה, הקמתם. היהודים והערבים חיו ביחד בשלום תמיד. בזמן שהתחילו כל המלחמות, מלחמות, עד יריות, פורגים פה, פורגים שם, פוצים פה, פוצים שם. אז מבחינת איך זה קשור אחד לשני? אז על מה זה קשור? זה המדינה שלנו, שלכם. מה חושבים ברחוב החרדי על יום הזיכרון לחללי צה"ל? האם הקשר של החברה החרדית לצבא ולמדינה משפיע על תחושתם כלפי יום האבל הלאומי? יצאנו לבדוק. אני מרגיש שאני שותף במפעל הציוני. מה הכוונה? אני חרדי שעברתי שינוי בחיים. אני מרגיש שאני חלק מהמדינה לכל דבר ועניין. תליתי דגלים במרפסת, קניתי את הדגלים, הילדים הולכים לזה ברחוב בגאווה. מרגיש עצובות היום, אבל כאילו, שמח גם כאילו שבסופו של דבר בכל קרב אין, חייבים להקריב משהו בעד זה. והנה, יש לנו את המדינה שלנו שברוך השם משתחלת מיום ליום. אנחנו עם ישראל גוף אחד, יש את הראש, יש את הרגליים, הידיים. כשהגוף מאבד חלק מהאיברים שלו, אז תמיד כואב. לא שירקתי לצהל, אבל ברור ש... קראתי חייל שמת, כמו אח שמת, זה ברור לי. האם את נוהגת לעמוד בזמן הצפירה או לא? אני נוהגת במרטילי. אני נוהגת לעמוד בזמן הצפירה שלא יחלו לשם. נהדר. אבל זה מנהג גויים, כן? מה עמדתך בנוגע לגיוס חרדים? נגד גיוס חרדים. אני חושב שצריך להבדיל בין החרדים לבין בני תורה. אני חושב שבני תורה לא צריכים להתגייס, כי הם חלק מהצבא, כי עם ישראל בלי תורה הוא פשוט נרדף. אנחנו צריכים להילחם באויבים שלנו, אנחנו צריכים שיהיה לנו צבא חזק, זה לא תמיד איך שבא לנו. אני חושב שהצבא חזק יותר, שיש את האלה בישיבות שלומדים. אם יש שירותי בריאות ורווחה, שירותי חירום והצלה, עד הרבה שחצי מהציבור החרדי ילך לדברים האלה. אבל זה שווה בעיניך, נגיד, לוחם קרבי לבחור שיושב ולומד בישיבה? אני חושב שלא רק שזה שווה, אלא שזה אפילו יותר חשוב. אבל אפשר לכפות לדעתך על חילוני לבוא ללמוד תורה? חייב לעשות חיוב. מה, ממש לעשות חקיקה כזו? כן. כמו שהם כותבים אותנו. התרומה שלך היום, כותבים אותנו. מה כופים אותנו היום? לא רואה מה שהם עושים. אין לנו ממשלה, לא רואה, אין ממשלה. בחרו בנו ואין ממשלה.